אומייגאד, בארי, סתכל, יש לי 196 מנויים. בבוקר אני חשבתי לעצמי כזה, בזמן לא בדקתי את המנויים שלי, בטח יש לי טיפה יותר מ-20, כי בפעם האחרונה שבדקתי היה לי 20, ואז פשוט בדקתי והיה לי 60 ומשהו. חיכיתי לבארי שיגיע לחגוג את ה-70, הוא הגיע בול בזמן, ואז עכשיו בערב גיליתי שיש לי כבר 196. וואו, זה כל כך מטורף. וואו, אני כעצים והקוביות כבר חושב שכדאי לך להביא פרסים בחנות וכל מיני דברים כאלה. כן, אתה עוד שנייה תעשה את זה, חביבי. ורק מבקש, תירשמו לערוץ העצים והקוביות ותיכנסו למועדון TOXNT-Cubes בברול סטארס. גם שם מובטחים לכם פרסים חינם, ובדיוק אותו יוצא בתוכן אהוב העצים והקוביות, והחבר שלו זה אוריקו וכוכבים. תודה לכם, ומזל טוב על המנויים. חביבי, בלעדיך לא הייתי מגיע אפילו לערוץ יוטיוב. עכשיו אפילו שאתה 35 מנויים, רק בזכותך הגעתי ל-196. למרות שבטח תעשו לי סאב. כן, בלעדיו לא הייתי מגיע לזה. וכל הכבוד לי, וכל הכבוד לו שהוא לימד אותי. אוקיי, אז תעשו לו סאב. תקבלו פרסים בברול סטארס, קלאש אוף קלאנס וסקוואד בסטר. ביי ביי.